שלום, תגיד משהו למצלמה על העברת הבעלות שעשית איתי. תגיד משהו. שמי, תגיד שמי. דודי. שמי דודי, ושמיך דודי, והמתנו הרבה זמן, אבל ברגע זה יש העברת הבעלות, ועבר הכסף, וכולם מרוצים. ומי יהיה עוד מרוצה? זה שיקנה את האוטו הזה. סוף הדרך. וגם אתם תהיו מרוצים מהרווח שעשיתם, ועשינו גם פשרה בינינו על הסכומים, והכל בסדר. שיהיה בהצלחה לכולם. זה יום של גשם, גשם של ברכה, ועכשיו מה שנותר זה ליהנות מהחיים. אני הולך לקנות בימבה. בימבה זה רכב קטן, שאין צורך ברישיון נהיגה, כי יש לי הרי למה מכרתי את הסנטה פה, בגלל שעשו לי הקפאה לרישיון. המכון הרפואי בעקבות כל הסיפור של אפוטרופוס רכוש שהילדים שלי עשו עליי החוצפנים, אבל אלוהים יעשה איתם את החשבון. וכרגיל אני תמיד מספר, יש עשרת הדיברות. אם תבחנו את כל עשרת הדיברות, תראו שרק בדיבר אחד יש עונש מוות מאלוהים, והוא הדיבר החמישי, שאומר כבד את אביך ואת אמך. אז רבותיי, למה הם עושים את זה לעצמם? למה הם לא חקרו במקורות לפני שהם עשו דבר שכזה רע לאבא שלהם? אז עדיין לא מאוחר מדי שיבטלו את כל הדרישה שלהם, שיצהירו שהם שיקרו, שהבן שלי שיקר, שיצהיר שהוא שיקר בתצהיר שהוא נתן לבית המשפט, ושיביא גם את הבית חולים שנתן תצהיר שקרי על בסיס התצהיר שלו. רבותיי, עוד לא מאוחר. אבל אני כבר לא אחראי לזה, למה שיקרה. שיהיה לכם יום טוב ושיהיה לכם ילדים טובים, תחנכו אותם. הכי חשוב, כבד את אביך ואת אמך, תראו להם דוגמה איך אתם מתנהגים להורים שלכם, וגם תלמדו אותם והדרת בני זקן, וגם תלמדו אותם אל תשליכני לעת זקנה. רק שתבינו, אם אתם הורים שהילדים שלכם לקחו לכם את הכסף, אז היו מודעים שיש חוק מזונות. חוק המזונות להורים אומר שבמידה וההורה אין לו כסף, לא משנה לבית אבות או אין לו כסף לחיות, אזי הילדים שלו, שיש להם את האפשרות לתת, יצטרכו לתת לו כסף. אז מה שנקרא, יוצא שכרו בהפסדו.